שלום לכם, אני מודה למי שטרח להזמין אותי, על זה שטרח להזמין אותי, ואני שמח לדבר איתכם הבוקר נוכח הבית של יואב גלנט. אני רוצה מיד לומר בתחילת דבריי, אני לא באתי לרדוף את יואב גלנט ולא באתי להציק ליואב גלנט, באתי להגיד לו שיש הרבה אנשים שהם לא מתומכי הממשלה והכנסת ושתולים בו תקוות גדולות. יש תקוות גדולות שאני תולה ביואב גלנט. אני לא כל כך אוהב לומר את המילה אני, כאילו אני מקדם את עצמי, אבל גם קשה לי להגיד אנחנו, כי אני לא מייצג אף אחד. אז אני אגיד אני. ומי שחושב שזה מייצג גם אותו, קדימה, זה יהיה אנחנו. יכול להגיד בערבית איחנה, כי כשערבי אומר איחנה הוא מדבר על כולם, בעיקר על עצמו. אוקיי, איחנה. בסדר. אז בשם איחנה, אני רוצה לומר שיש לי כבוד ליואב גלנט. אני לא מחלק את העולם בצבעים שחור לבן, ושוכח לאדם שיש לו זכויות, את הזכויות שהיו לו. אני אף פעם לא אהיה מן הסוג הזה של בני אדם. יואב גלנט, קראתי עליו באיזשהו מקום שכשהוא בא להתייצב בבקו"ם להתגייס, אז הוא שאל מה מסלול ההכשרה הכי קשה, ואמרו לו שזה השייטת, אז הוא אמר שהוא הולך לשייטת. אני מכבד את זה מאוד, את האישיות שלו כלוחם. ואחר כך הוא היה בשייטת והגיע להיות מפקד השייטת והיה אלוף פיקוד דרום במבצעים רבים מספור במעין מלחמה, ואני מכבד אותו, על כל זה. כל זה הפעילות שלו בתוך הצבא, ואני חושב שכלום לא ייקח מיליגרם ממנה כשאנחנו נהיה בחילוקי דעות. אנחנו צריכים ללמוד, לכבד אנשים שלא חושבים כמונו, בלי לגרוע במידות הטובות שיש להם. אני זוכר ליואב גלנט מן התקופה הפוליטית, לא מן התקופה הצבאית, כמה צעדים שהוא עשה ושאני מאוד מכבד אותם. אני שהוא הודיע קבל עם ועדה שהמשך העיסוק במהפכה המשטרית מסכן את ביטחון הצבא, מסכן את הצבא, מסכן את ביטחון המדינה, מסכן את המדינה, וצריך לכן להפסיק את זה. הפרחחים התנפלו עליו וראש הפרחחים פיטר אותו. אבל אתם ורבים שכמותכם, אנחנו החזרנו אותו לתפקיד של שר הביטחון. זה היה צעד חשוב להפליא שאף רגע לא צריך לשכוח אותו. לפני כמה ימים אמר יואב גלנט שבמדינה דמוקרטית החוק שולט, והחוק זה פסקי הדין של בית המשפט העליון. החוק זה הדין, מה שהכנסת מחוקקת ומה שבתי המשפט פוסקים. זה לא מובן מאליו. במדינה שבה האידיוט שמכהן כיושב ראש הכנסת אומר שלא צריך לציית לפסקי דין של בג"ץ. אין לי מילה. במדינה שבה ראש הממשלה מגמגם האם צריך לציית לחוק או לא, יואב גלנט לא גמגם ואמר יפה מאוד שצריך לציית לחוק שפירושו החקיקה של הכנסת והפסיקה של בתי המשפט, כולל כמובן בג"ץ. תחת כנפיו של שר הביטחון נמצא הצבא, לפי חוק יסוד הצבא, ובתוך הצבא יש הפרקליט הצבאי הראשי, עכשיו זה פרקליטה. והפרקליטה הצבאית הראשית לפני כמה ימים נאמה נאום יפה להפליא, ממש מכונן, שאומר לנו את זה בשם צה"ל, כשהיא מרצה במדיה כאלופה, שאין במדינה דמוקרטית משהו מעל החוק והפסיקה. שזאתי, הכדור בסוף הדרך נמצא בידי בית המשפט העליון, כפי שהוא מפרש את החוקים. ובית המשפט העליון הוא זה שעכשיו, השבוע, מגיעות לפתחו כל מיני
טענות בקשר לחוקים כאלה ואחרים שכבר התקבלו. אני רוצה להסתכל רגע, להרחיב טיפה את המבט. הפרקליטה הצבאית הראשית הזכירה בסוף הנאום שלה כמה משפטים מתוך דברים שאמר הרצל, לפני הקמת המדינה כמובן. והרצל אמר, יש לנו, העם היהודי, כוח להקים לעצמנו מדינה, ושתהיה מדינת מופת. בואו נחשוב על זה. שיש לנו, העם היהודי, כוח להקים מדינה, זה על פני השטח נראה נכון. הקמנו מדינה, יש פה מדינת העם היהודי, יש בה, היא דמוקרטית, לכן זה לא מפריע לנו שיש פה גם 20% לא יהודים. אבל כוח להקים מדינה, הוכחנו שיש לנו. האם יש לנו הכוח להקים מדינת מופת? האם אנחנו מדינת מופת? כל יום אנחנו מתקרבים אל הקוטב המנוגד למדינת מופת, למדינת בושה, למדינה שמתנהלת בצורה מבישה. אני כבר הייתי ילד קטן שעמד על דעתו כשהמדינה קמה. אני יותר מבוגר מהמדינה. אני זוכר את המדינה קמה, אני זוכר, אבא שלי כבר במלחמה, אמא שלי מורה, וסבתא שלי בוכה כשאנחנו שומעים את התקווה משודרת ממוזיאון תל אביב בטקס ההכרזה על הקמת המדינה. היינו כולנו, הילדים והנוער והמבוגרים, בתוך הפרויקט הזה, שהרצל תיאר אותו בשתי מילים, להקים מדינת מופת, שהעם היהודי יראה שהוא יכול להקים מדינה ושהיא מדינת מופת. בהתחלת הדרך, הגוליבר הזה, שעסק בהקמת המדינה, הקים מדינה שהיבטים משמעותיים שלה הם למופת. יש לנו מערכת משפטית למופת, יש לנו מערכת רפואית למופת, יש לנו מערכת מדעית למופת, מערכת צבאית, מערכת טכנולוגית, שירותי ביטחון. יש לנו מרכיבים חשובים של המדינה שהם באמת מתנהלים למופת, ואני לא חדל אף רגע להתגאות בהם ברמה הכללית של עצם הפעילות שלהם. ואני מכיר מבפנים את הארגונים האלה, את האתיקה שלהם, את הקודים שלהם. אלה ארגוני מופת. יש לנו הרבה מאוד ארגוני מופת במדינה. אבל לא הכל מתנהל כאן למופת. למשל, לא הפרלמנט. למשל, לא הממשלה. שני הגופים המרכזיים האלה לא מתנהגים למופת. הייתי בשתי ועדות בראשות שופטי בית המשפט העליון בדימוס. אחת הייתה צריכה לכתוב קוד אתי לכנסת, אחת הייתה צריכה לכתוב קוד אתי לממשלה. וחברי הכנסת וחברי הממשלה זרקו את זה לפח. כי הם לא רוצים שמישהו יגיד להם, אסור לך, עד כאן. אסור לך לעשות יותר מזה. מה שמוביל אותי לכל התוכנית הזאת של ההפיכה השלטונית. מה הם רוצים? למה הם רוצים שלא תהיה עילת הסבירות? שבית המשפט העליון הם ישלטו בהרכב שלו, באישיות הנשיא שלו, שתהיה פסקת התגברות. כמה הם רוצים את כל הדברים האלה? למה הם רוצים את זה? הם רוצים את זה, צריך לחשוב על זה רגע. יש פה שני צעדים צריך לעשות. קודם צריך לחשוב, אני מסכים לקריאת הביניים שהם מושחתים, זה חלק מהסיפור. אבל אנחנו צריכים להבין יותר מזה שהם מושחתים. הם רוצים שיהיה להם כוח בלתי מוגבל. למה הם רוצים שיהיה להם כוח בלתי מוגבל? מה הם יעשו בכוח בלתי מוגבל? זאת השאלה, זאת שאלת השאלות. מה הם יעשו כשיהיה להם הכוח הבלתי מוגבל? ועכשיו יש מרכיבים שונים בקואליציה, ולכל אחד מהם יש תשובה משלו למה הוא רוצה כוח בלתי מוגבל. מפלגת השלטון רוצה כוח בלתי מוגבל כדי שבית החרושת לג'ובים יפעל לנצח בצורה כזאת שתשאיר אותו בשלטון לנצח. שלטון נצח. זה מה שרוצה מפלגת השלטון, במיוחד הנוכל העומד בראשה. אבל גם אחרים. יש המפלגה, מפלגת חרדים. מה הם רוצים? זה באמת סיפור שלא יאמן. אם היינו קוראים את זה, אני לא יודע מה, אצל תומאס מן, אז היינו אומרים, הוא המציא, הוא לא מכיר, הוא לא יודע, הוא תלוש מהמציאות, הוא המציא את זה. אבל יש לנו מפלגה
שקיום הממשלה תלוי בה, מפלגות החרדיות, ומה הן רוצות? הן רוצות להמשיך להיות פרזיטים כלכליים, משתמטים שלטוניים, וכשהם כבר יוצאים לשוק לעבוד, אז זה כלכלה שחורה, הם רוצים להיות על גבנו. אני קורא להם קלפטונומיה, הם רוצים קלפטונומיה. זאת אומרת, חופש, לעשות כאוות נפשם, אבל אנחנו נממן את זה כל הזמן. לנצח. אנחנו לנצח נממן את הפרזיטים האלה. ויש שם עוד שתי מפלגות, מפלגה אחת שראש המפלגה זה לא נאה לו שאשתו בבית חולים יולדת יחד עם אישה ערבייה שבאה ללדת. גזען, גזען. אבל זה לא רק גזען שמתבטא בצורה מכוערת, בצורה שקשה להאמין. נכון, נכון, אתה צודק. זה השם שלו, למחוק את חווארה סמוטריץ'. נכון. אתמול הוא איים על נשיאת בית המשפט העליון. עוד רגע אני אגיע לכם, אתם זריזים. אני חושב שהוא לא גזען לתפארת אהבת הגזענות שלו. יש בו אהבת גזענות, אין ספק. אבל הוא רוצה לבטא את הגזענות הזאת במעשים. במעשים אפילו רדיקליים. למחוק את חווארה היה מעשה רדיקלי של גזענות. זה מפריע לו שיש כאן ערבים. לא רק בישראל, אלא גם בשטחים. ומפריע לו בית המשפט העליון, שלא נותן לו לעשות את כל מה שהוא רוצה. אם היה יכול, היה מוחק עוד יותר. יש לנו הגזענות הבלתי נסבלת הזאת. ואחר כך יש לנו הפרחח המטומטם הזה מסמטאות חברון, שמשחק בתפקיד של השר לביטחון לאומי. כאילו לא, ביטחון הפנים זה לא מספיק גדול בשבילו, הוא הביטחון הלאומי. איזה טירוף היה לתת לו את הכותרת הזאת. טירוף בכלל לתת לו משהו חוץ מביתה. כשאנחנו מסתכלים עליו, הוא חושב שבגלל שהוא יהודי יש לו זכויות יתר לנסיעה בכבישים של איו"ש. סליחה מוחמד בן גביר, סליחה מוחמד. יש לנו... נגיע לרבין, בן גביר, נגיע לרבין. זה כהנא חי, ממשלת כהנא חי. אנחנו נפורר את ממשלת כהנא חי, סליחה. לכן אנחנו צריכים להבין טוב ולהביט טוב בפרויקט המרכזי של הממשלה הזאת שרוצה כוח בלתי מוגבל, וכנגד זה אנחנו אמורים להתייצב. אפשר להגיד על גוליבר שהקים את המדינה ואת המוסדות העיקריים שלה ואת ההיבטים החשובים שלה בצורה מופתית. אפשר להגיד על גוליבר, הלכת לישון, נמנמת יותר מדי שנים. כשאתה נמנמת קמו המפלצות האלה של מפלגת שחיתות ומפלגת פרזיטים ומפלגת גזענים והמפלגות האחרות. עכשיו גוליבר צריך להתנהג אחרת, וגוליבר קם, ואתם חלק מגוליבר. אתם גוליבר יחד עם כל השאר שהם גוליבר. נחנה גוליבר. ועכשיו הגיע הזמן, תודה רבה, הגיע הזמן לנער את הליליפוטים מעל עצמנו. יש הרבה ליליפוטים, והם כבשו את רוב הכנסת, והם כבשו את הממשלה, ואנחנו צריכים לסלק אותם מן המקומות האלה. ויש לנו תקווה לסלק אותם, וחלק מרכזי בתקווה הזאת, אני חוזר אל השכן שלנו, אל יואב גלנט. אנחנו צריכים לעמוד על עקרונות הדמוקרטיה. השקרנים בכל העולם, בישראל ובאירופה, המציאו לנו סוגים שונים של דמוקרטיה. יש דמוקרטיה ליברלית, זה מה שהפרוגרסיבים והליברלים רוצים, ויש דמוקרטיה שהיא שלטון הרוב, שזה שקר וכזב שאין לו אחיזה במציאות המושגית והמוסרית. אנחנו רוצים דמוקרטיה במלוא המובן של המילה דמוקרטיה. דמוקרטיה מתחילה בשמירה על כבוד האדם באשר הוא אדם,
לא משנה מי הוא, צריך לשמור על כבודו, לשמור על החירויות שלו, לשמור על האפשרויות שלו לנהל את חייו על פי טעמו. נוסף על כך, מדינה דמוקרטית דואגת לחיי אזרחיה, שומרת על חיי אזרחיה מכל משמר. אחת החזיתות שבהן מדינה דמוקרטית שומרת על חיי אזרחיה היא החזית של שמירה על חיי חייליה. איך מדינה דמוקרטית שומרת על חיי חייליה? מהו המיגון האולטימטיבי? אתם כולכם מכירים חיילים, כולכם יודעים שיש כל מיני סוגי מיגון לחיילים, בטנקים, בחי"ר, בחיל האוויר, בכל מקום. אבל יש עוד משהו, שהוא המיגון האולטימטיבי של החיילים על חייהם, וזה השלום. השלום. חיילים לא נהרגו בקרבות עם צבא ירדן, חיילים לא נהרגו בצבאות עם צבא מצרים מאז שיש לנו הסכמי שלום איתם. לא אכפת לי אם זה שלום או אי לוחמה, העיקר שחיילים לא נהרגים ואזרחים לא נהרגים. מדינה דמוקרטית גם חותרת לשלום בלי הפסק. אנחנו התרגלנו לזה שיש לנו ממשלות שמרשות לעצמן להגיד אין משא ומתן מדיני, לא צריך משא ומתן מדיני, אין עם לדבר בין כה וכה, בואו נלך לבזוז את מה שאנחנו באנו לבזוז פה. אנחנו לא יכולים להשלים עם זה. ובדרך בין כבוד האדם לבין שלום יש לנו צדק והגינות ושוויון, ושוויון גם בכל הממדים, שוויון בין יהודים ללא יהודים, שוויון בין גברים לנשים, שוויון בין שחורים ולבנים, שוויון בין כל קבוצות אנושיות שלכאורה נראות שונות, אבל אמיתו של דבר הן שוות, מפני שמדובר על בני אדם. ואנחנו בעד כבוד האדם באשר הוא אדם. בדברים הקודמים הוזכר השוויון בין נשים לגברים בצבא. אני רוצה להגיד שאני קשור באיזושהי צורה לגדוד השריון שאחראי על הכשרת טנקיסטיות. ואני רואה אותם כל כמה חודשים. יש כבר פלוגת שריון, שזה אומר הטנקיסטיות, המט"קיות, המ"מיות, קצינת ההדרכה, כל הסגל של הפלוגה ומ"פית, כולן נשים. יש פלוגת שריון עשויה כולה מנשים. ולא ירחק היום, ויהיה לנו גדוד שריון שכולו נשים, ולימים עוד יותר מזה, כי התהליך נמשך והתהליך הוא טבעי. זה מה שנכון לצה"ל לעשות, זה מה שנכון למדינת ישראל לעשות. לסיים אני אומר שיש לנו, אנחנו במאבק נורא והיום, אבל אנחנו צריכים לדעת, במאבק כמו במאבק, לדעת מי בסופו של דבר יעזור לנו ומי בסופו של דבר יפריע לנו. ואני באתי להגיד שיש לי תקוות גדולות מן השכן הזה. יש לי תקוות גדולות מיואב גלנט. בסופו של דבר, למרות שהספסוף של המפלגה שלו יהיה נגדו ואולי יפטר אותו עוד פעם, אנחנו נהיה בעדו, ואנחנו נהיה מאות אלפי אנשים בעדו, ואנחנו, אם יפטרו אותו, אנחנו שוב נחזיר אותו אל השלטון, מפני שאנחנו סומכים על יושרו, על מקצועיותו, על הפירמידה שיש לו. הפירמידות הנורמליות במדינות הגונות ודמוקרטיות הן כאלה שבתחתית, בבסיס, יש לנו טובת הכלל. אחר כך יש שכבה שרוצים גם את טובת המפלגה, רפובליקנית, דמוקרטית, ולמעלה בקצה יש גם הטובה האישית של חבר הקונגרס או חבר הסנאט. זאת היא הפירמידה הנורמלית. אנחנו לא מתמרמרים עליה, אין דרך אחרת לעשות את זה. אבל אצלנו התהפכו הפירמידות. אצלנו התהפכו הפירמידות. בושה! כל עומד על בושה!
הכל עומד על הקודקוד הקטן של האינטרסים האישיים של חברי ממשלה וחברי כנסת. אבל הפירמידה של יואב גלנט נראית נכונה, היא עומדת נכון, טובת הכלל בבסיס, וצריך לכבד אותו על זה, וצריך לחבק אותו על זה, וצריך להגיד לו, אנחנו תולים בך תקווה גדולה, עלה והצליח.